שם טוב, התחלנו אותה ברגל ימין עם 2 מדליות, לעמוד מעל בשיאים ישראלים, שנמשיך ככה. מה ההבדל קודם כל יש פה, שיש לנו תחרות בסדר גודל כזה פה בארץ, אז הביתיות עוזרת, הקהל עוזר, כל החברים והמשפחה שבאים לעודד, זה נורא כיף. איך אתה לוקח את ההצלחה? לך היה יומיים להתאושש מהמדליית כסף, בניגוד לגל, היה לך הרבה זמן להתכונן, איך אתה לוקח את זה להמשך הערב? אפשר לשפר את התוצאה? קודם כל לא היה לי יום אחד להתאושש, למרות היומיים. כן, באתי למוקדמות, לא עשיתי את השיא האישי שלי ב-200 מטר, אבל המטרה הייתה לעלות. חזק אבל עדיין. איך? משחק חזק היה לך. מאוד חזק, הלכתי מהר, אבל עדיין לא בשיא האישי שלי. המטרה הייתה לעלות לגמר, ונראה מה יהיה בערב. תודה.